שלום לכולם, כאן חנה גודינגר דרייפוס, מישיבת דרישה בראש צורים. אנחנו ממשיכות גפת בדף היומי. התחלנו היום את הפרק האחרון של מסכת עירובין. הסוף כבר מתקרב, לא להישבר. ואני רוצה שנראה מחלוקת מעניינת של רש"י ותוספות, שנוגעת בשאלה האם לעשות מצוות שאני לא חייבת בהן, זה דבר טוב או רע. אנחנו כולנו מכירים את המאמר הגדול המצווה ועושה יותר ממי שאינו מצווה ועושה, אבל הממרה הזאת היא המפורסמת רק מסרטטת שמי שמצווה ועושה הוא יותר גדול מאשר מי שעושה ללא ציווי. אבל היום ננסה לבדוק האם כשאני לא מצווה באיזושהי מצווה, יש גם בעיה לעשות אותה. אז בואו נתחיל. אז הסוגיה שלנו מתחילה במשנה, בדף צדיקי עמוד א', המוצא תפילין מכניסן זוג זוג, רבן גמליאל אומר שניים שניים. אז יש לנו כאן מחלוקת בין תנא קמא לבין רבן גמליאל, השאלה האם איך אפשר להכניס בשבת או להוציא מהעירוב תפילין. תנא קמא סובר שמכניסן זוג זוג. מה הכוונה מכניסן זוג זוג? זאת אומרת שאפשר פשוט ללבוש את התפילין, והכל בסדר, אין שום בעיה, אפשר להוציא אותם בשבת בלי שום הסתבכות וסרבות. לעומתו, סובר רבן גמליאל שאפשר להוציאם רק שניים שניים. מה זאת אומרת שניים שניים? לוקחים שתי תפילין של ראש ומניחים אותם ביחד, לוקחים שני תפילין של יד ומניחים אותם יחד על הזרוע, ואף על פי שהמצווה כמובן לא נראית ככה, ככה זה הדרך בעצם היחידה שבה אפשר להוציא את התפילין. הגמרא מנסה להסביר מה מהותה של המחלוקת, מה מקורה של המחלוקת, ומסבירה לנו שהמחלוקת בין תנא קמא לבין רבן גמליאל היא בעצם בכלל לא בדיני עירובין, בכלל לא בהלכות שבת, אלא בכלל בהלכות תפילין. כלומר יש לנו כאן מחלוקת בשאלה האם מניחים תפילין בשבת. תנא קמא סובר שמניחים תפילין בשבת, וכיוון שמניחים תפילין בשבת, אז גם אין שום בעיה לטלטל את התפילין האלה בזמן שהן נמצאות על הגוף שלנו, כיוון שאנחנו מקיימים מצווה. לעומתו, סובר רבן גמליאל שבשבת לא מניחים תפילין, כלומר, שבת היא לא זמן של הנחת תפילין, כמו שאנחנו נוהגים היום הלכה למעשה, וממילא, אסור לטלטל את התפילין האלה. אז אם אני בכל אופן צריכה לטלטל אותם כדי להציל אותם מאובדן או משריפה או משהו כזה, מה אני עושה? אני יכולה לשים אותם זוג, שניים שניים. מה זאת אומרת שניים שניים? אני משתמשת בהם כאילו הם תכשיט, לא בדרך הלבישה של המצווה שבהם, אלא כאילו זה תכשיט, ואני שמה שני תכשיטים על הראש, שני תכשיטים על היד, וככה ניכר שבעצם אני מוציאה אותם לא בתורת תפילין אלא בתורת תכשיט, ואז אני יכולה לטלטל אותם, אבל בעצם נקודת המחלוקת כאמור, בין תנא קמא לבין רבן גמליאל, בשאלה, האם יש מצווה להניח תפילין בשבת, מניחים תפילין בשבת, כן או לא, והנגזרת של זה, איך אפשר להוציא תפילין בשבת. הגמרא שלנו מנסה להוכיח בעצם את שיטת תנא קמא, שיש מצווה להניח תפילין בשבת, והיא עושה את זה בדרך כמה ברייתות, אחת מהן, ברייתא מעניינת, מסקרנת, שאומרת ככה. אלא היי תנאו, דתניא, מיכל בת כושי הייתה מנחת תפילין, ולא מיבחו בחכמים. ואשתו של יונה הייתה עולה לרגל, ולא מיבחו בחכמים. כלומר, יש כאן איזושהי ברייתא, שמתארת לנו על שתי נשים, שקיימו מצווה, וחכמים לא מיבחו בהם. כן, מיכל בת כושי הייתה מנחת תפילין, האגדות מספרות על הבנות של רש"י, אבל האמת שאין לזה מקור, המקור הוא מיכל בת כושי, הברייתא הזאת היא מניחת תפילין, וחכמים לא מיבחו בה. ואשתו של יונה, יונה בן אמיתי הנביא, הייתה עולה לרגל וגם בא לא מיחו. אומרת הסוגיה, מדלא מיחו בחכמים, אלמא כסברי מצוות עשה שלא הזמן גרמאי. כלומר, אם חכמים לא מיחו במיכל בת כושי כשהיא הניחה תפילין, מכאן יוצא שנשים חייבות במצוות הנחת תפילין, כי אחרת הם היו מוחים בה. אם נשים חייבות במצוות הנחת תפילין, סימן שזו מצוות עשה שלא הזמן גרמה, אם זו מצוות עשה שלא הזמן גרמה, ממילא גם בשבת מניחים תפילין, והנה הגענו לשיטת תנא קמא שסובר שמניחים תפילין בשבת וממילא מותר לטלטל תפילין כדרכם. אז זה בעצם המקור על מיכל בת כושי, שבו משתמשת הסוגיה כדי להוכיח את שיטת תנא קמא, או להביא ביסוס לשיטת תנא קמא, שמצוות תפילין היא מצוות עשה שלא הזמן גרמה, ממילא כולל גם בשבת מניחים אותה, ועוד ממילא גם נשים מחויבות בה על פי דברי הסוגיה כאן. עכשיו בואי ננסה להיכנס לתוך הגפת שלנו, פירוש ותוספות, ונראה מה המחלוקת המעניינת שיש כאן. אז אמרנו רש"י, בדימור המתחיל ולא מיחו בחכמים, דהווה כתוספת על דברי תורה,
שפטרה אנשים ממצוות עושה שהזמן גרמה. כלומר, בא רש"י ואומר, אישה שמקיימת מצווה שממנה היא פטורה, היא בעצם עוברת על איסור בל תוסיף. נכון, יש לנו איסור להוסיף על המצוות. אם אני מקיימת מצווה שאני לא חייבת בה, בהנחת יסוד כאן, בחלק הזה בסוגיה, לא רק שאני פחות גדולה מאשר אדם שמקיים מצווה שהשם ציווה, אלא אני אפילו עושה דבר בעייתי, כיוון שאני עוברת על איסור בל תוסיף. ממילא, אם אנחנו מניחים ככה, והרי מיכל בת כושי הניחה תפילין וחכמים לא מחובה, כנראה שהיא עשתה דבר שהוא לא בעייתי, כיוון שאם היא הייתה עושה דבר בעייתי, כלומר עושה מצווה שהיא לא חייבת בה, היא הייתה עוברת על איסור בל תוסיף, ואז בוודאי חכמים היו מוחים בה. מכאן מניח רש"י שזה בעצם מהלך הגמרא שרוצה להוכיח שנשים חייבות בתפילין, כלומר שתפילין לא מצוות, היא מצוות עשה שלא הזמן גרמה. אז שוב בוא רגע נסכם מה המהלך שמציע לנו כאן רש"י. רש"י מניח שהעובדה שחכמים לא מיחו במיכל בת כושי, חייבת ללמד שנשים חייבות במצוות הנחת תפילין. כלומר, שתפילין זה מצוות עשה שלא הזמן גרמה. למה? כיוון שאם מיכל, אם תפילין הייתה מצוות עשה שהזמן גרמה, ונשים היו פטורות ממנה, ומיכל בת כושי הייתה מניחת תפילין, חכמים בוודאי היו מוחים בה, כיוון שכשאישה מקיימת מצווה שהיא פטורה ממנה, היא עוברת על איסור בל תוסיף. זו ההנחת יסוד של רש"י, וככה הוא מבין את מהלך הגמרא. עכשיו ניגש לפירושם של תוספות. אז תוספות מתחיל, בדיבור מתחיל מיכל בת כושי, מתחיל מציטוט של פסיקתא, וגם בירושלמי מופיע הברייתא הזאת באופן דומה לפסיקתא, לגמרי אחרת מאשר התלמוד הבבלי, בוא נראה מה כתוב שם. רבי חזקיה בשם רבי אבאו אמרו, אשתו של יונה הושבה, מיכל בת כושי מיחו בחכמים. כלומר, אותם שני סיפורים, שמספרים לנו על נשים שקיימו מצווה תפילין, מיכל, מצוות עלייה לרגל אשתו של יונה, והברייתא שלנו בתלמוד הבבלי מתארת שחכמים לא מיחו בהם, והיה צריך להניח אחד משניים, או שהם חייבות במצוות האלה, כמו שהסוגיה רוצה להניח בשלב הזה, או שהם לא חייבות, אבל נשים יכולות לקיים מצוות שהן לא חייבות בהם, כמו שהסוגיה תתגלגל בעזרת השם בהמשך הדף. זאת הברייתא אצלנו, אבל בפסיקתא שמצטט לנו תוספות, וכאמור גם בתלמוד הירושלמי, הסיפור מתואר באופן אחר, הסיפור המציאותי, מתארת לנו הברייתא שמה, שכשחכמים ראו את אשתו של יונה עולה לרגל, וכשהם ראו את מיכל בת כושי מניחה תפילין, הם מיחו בה, מיחו ומיחו. למה? כי הברייתא שמה מניחה שהמצוות האלה הן מצוות עשה שהזמן גרמה, ונשים פטורות מהם, וגם אסור להם לקיים, ולכן הם, כשחכמים ראו אותם, מקיימות את המצוות האלה, הם החזירו אותם הביתה ומיחו בהם. אז ככה פותח לנו תוספות את פירושו. לאחר מכן הוא מסביר לנו את שיטתו של רש"י, שבעצם עולה בקנה אחד עם אותו ציטוט מהפסיקתא ומהירושלמי, שמניח שנשים אסור להם לקיים מצוות שהן לא חייבות בהן. כן, אז מה שפרש בקונטרסט, די מצוות עושה שהזמן גרמהו, היו מוכין בידן שנראה כמוסיפה, אין נראה לרי. עכשיו רי בא וחולק על הנחת היסוד שהתחבא בתוך פירושו של הקונטרס, בתוך פירושו של רש"י. רש"י הניח שאישה שמקיימת מצווה שהיא פטורה ממנה, לא רק שהיא יותר, כן, לא גדולה כמו מי שמצווה ועושה, אלא היא גם עוברת על איסור בל תוסיף בהגדרה. אומר רי, זה לא יכול להיות. למה? דהה, רבי יהודה עלית לנשים סמכות רשות. רבי יהודה, כמו שנראה בהמשך הדף שלנו, סובר שכשנשים מקיימות מצווה שהן פטורות ממנה, הוא לא אומר שיש בזה בעיה, אבל הוא לא חושב שיש בזה משמעות הלכתית. כן, אם נשים סומכות על קורבן, אז הן לא חייבות, ולשיטתו של, של רבי יהודה, בניגוד לשיטה אחרת שם בברייתא, נראה אותה בעזרת השם בהמשך הדף, אין משמעות לסמיכה הזאת, ולכן נשים לא יכולות לסמוך רשות, כיוון שהן לא מקיימות ידי, לא יוצאות ידי חובה, כן, של סמיכה על קורבן, והסמיכה שלהן, כי הן לא חייבות. אז רבי יהודה אנחנו יודעים שסובר שאין משמעות לנשים שמקיימות מצוות עשה, מצוות שהן פטורות מהן. ומאידך גיסא, בסוגיה במסכת סוכה, שעוד נגיע אליה בעזרת השם, מתואר במפורש ושמעין אליה בפרק עמא דסוכה, דאמר, הלני המלכה הייתה יושבת בסוכה, וזין בניה איתה. כלומר, בתחילת מסכת סוכה, רבי יהודה רוצה להוכיח את שיטתו שהסוכה שגבוהה מעל 20 אמה היא כשרה, והוא מוכיח את זה מ...
סוכתה של הלני המלכה שהייתה גבוהה כזו, כל כך, וכשחכמים באו לבקר את הלני המלכה בסוכה שלה, הם ראו אותה יושבת עם הבנים שלה בתוך הסוכה הגבוהה הזאת, והם לא ביחו בה. מכאן רוצה רבי יהודה להוכיח שסוכה גבוהה מ-20 אמה היא סוכה כשרה, אבל ענייננו מה שתוספות משתמש באותו סוגיה קצרצרה בתחילת מסכת סוכה, שאנחנו רואים שרבי יהודה סובר שאין בעיה לאישה לשבת בסוכה. אז אם לאישה אין בעיה לשבת בסוכה, גם בשיטתו של רבי יהודה שסובר שאין משמעות לקיום המצווה של אישה, אם היא לא, אם, כן, שהיא, לא, שהיא פתורה ממנה, אז כנראה שאין איסור בל תוסיף בזה. וזה שונה לגמרי מהנחת היסוד של הקונטרס. רש"י יניח שאם אישה מקיימת מצווה שהיא לא חייבת בה, היא עוברת על איסור בל תוסיף, ומוכיח לנו רי מהדיון של רבי יהודה בתחילת מסכת סוכה, שלא כך, כי סוכה היא בוודאי מצוות עשה שהזמן גרמה. אישה פתורה, הלני המלכה היא אישה, אחד ועוד אחד ועוד אחד שווה שלוש, כלומר אישה יושבת בסוכה שהיא מצוות עשה שהזמן גרמה, היא על פניו עוברת על איסור בל תוסיף. והנה מתארת לנו הגמרא שחכמים ראו אותה בתוך הסוכה ולא אמרו לה שום דבר. כלומר, כנראה היא לא עברה כאן על איסור. אז זו הקושייה של רי על שיטתו של רש"י, אבל נחלץ רי להגן על רש"י, ואומר אפשר, יש לי שתי אפשרויות ליישב את אותו סיפור במסכת סוכה, ועדיין להניח שבדרך כלל נשים שמקיימות מצוות שהן פטורות מהן עוברות על איסור בל תוסיף. ומי הוא יש ליישב? אחד, דמשום בניה הייתה יושבת, ולא מחזקי בל תוסיף. כלומר, באמת יש איסור בל תוסיף בדרך כלל, אלא אם כן, האישה, האדם שעושה את המצווה, אפשר להסביר שהוא עושה אותו לא בשביל מצווה, אלא בשביל משהו אחר. אם אני רואה אישה נוטלת לולב בסוכות, אי אפשר להגיד שהיא עושה את זה כדי לעשות לעצמה רוח או לא יודעת מה. אם אישה יושבת עם הילדים שלה בסוכה, אפשר לחשוב שהיא יושבת שם כי היא רוצה לשבת איתם, ולא כי היא רוצה לקיים את המצווה. ואז אין איסור בל תוסיף. זו הצעה הראשונה של רי כדי ליישב את שיטת רש"י. אינמי, משום דשמעין עלי לרבה, בפרק ראו בעדין במסכת ראש השנה, דלעבור שלא בזמנו בעי כוונה. כן, אז אפשרות שנייה ליישב את שיטת רש"י, היא להתבסס על שיטתו של רבה במסכת ראש השנה, שם בדף כ"ח יש דיון ארוך וחשוב ביחס לאיסור בל תוסיף. ורבה שם טוען שכשרוצים לעבור, רוצים לקיים מצווה לא בזמן שלה, צריך כוונה לקיים כאילו מצווה, על מנת שנחלל בהגדרת איסור בל תוסיף. מה הדוגמה שיש שם? אדם שרוצה לישון בסוכה ביום השמיני של סוכות, כן? בשמיני עצרת. אין מצווה כמובן, האם יש שם איסור בל תוסיף? סובר רבה שרק אם האדם הזה ישן בסוכה, על מנת לקיים מצוות סוכה ביום השמיני, אז זה בעייתי. אבל אם הוא סתם יושב שם, זה לא בעייתי. למה? כי זה לא זמן שיש מצוות ישיבה בסוכה, וזה כמו שהאדם יישב בסוכה בכפתת בטבת, אף אחד לא יחשוב שהוא עובר על איסור בל תוסיף. ועכשיו מניח רי עיקרון מעניין, ולגבי אישה, זה לא מחייבה, הווה כשלא בזמנו. כלומר, אישה שמקיימת מצווה שהיא לא חייבת בה, היא בדיוק כמו אדם שיושב בסוכה בכפתת בטבת. כלומר, עושה משהו שהוא בכלל לא קשור אליו, בכלל לא שלא שייך בכלל למערכת המצוות. ממילא, כדי להגדיר את המעשה הזה כמעשה מצווה, וממילא כאיסור בל תוסיף, צריך כוונה לשם ייחוד קודשא בריך הוא לקיים מצווה. ממילא, אם הלני המלכה ישבה בסוכה, ולא ישבה על מנת לקיים מצוות סוכה, אז היא לא עברה על איסור בל תוסיף, כי אישה שמקיימת מצווה שהיא פתורה, זה כמו אדם שמקיים מצווה לא בזמן שלה, ששם צריך כוונה לקיים מצווה כדי שנחלל באיסור בל תוסיף. אז כן, רק בוא נגמור לקרוא, ולגבי אישה, דלה מיכאי והווק שלא בזמנו, דכיוון דלה מיכאי ונלה, לא עברה. אך נראה דוחק. טוב, שני התירוצים האלה באמת חוקים, ולכן חזרנו לזה שאנחנו צריכים לנסות להסביר את הנחת יסוד של הגמרא בשלב הדיון שלה באופן אחר. כלומר, מה הסיבה שחכמים לא מיחו במיכל בת קושי ש הניחה תפילין, אף על פי שהיא פטורה מהמצווה הזאת, ולא בגלל איסור בל תוסיף. אז אומר לנו תוספות, ונראה לפרש, ותאמה למאן דאמר דלא הווה רשות, משום דתפילין צריכים גוף נקי, ונשים אין זריזות להיזהר, ועלייה לרגל משום דמיחזקי מביאה חולין לעזרה, או משום ראיית פנים בעזרה שלא לצורך. תכף נקרא את ההמשך, אבל קודם כל נבין מה הסגנון של התשובה שתוספות מציע לנו כאן, וכמה היא שונה מסגנון התשובה של רש"י. רש"י בא ואמר, יש בעיה עקרונית,
כשאדם מקיים מצווה שהוא פטור ממנה, הוא עובר לאיסור בעל תוסיף. אומר לי תוסות, לא, אין בעיה עקרונית כזאת. לפחות כשאישה מקיימת מצוות, כי הנה לנו רבי יהודה. אז למה הגמרא מתארת לנו שחכמים לא מיחו במיכל בת כושי, ומכאן אפשר להניח שתפילין זה מצוות עשה שלא הזמן גרמה ונשים חייבות, כמו שהגמרא מנסה להניח בשלב הזה. כי כאן יש בעיה ספציפית. כלומר, בכל המצוות, שבדרך כלל נשים יכולות לקיים מצוות שהן לא חייבות בהן, ואין בזה איסור בל תוסיף. יש מצוות מסוימות שאותן נשים לא יכולות לקיים, כיוון שהן פטורות מהן, אבל לא בגלל איסור בל תוסיף, אלא בגלל בעיה מקומית שקיימת בכל אחת מהמצוות. במצוות תפילין צריכה גוף נקי, כן, אדם שיש לו נאמר מחלת מעיים, וצריך כל הזמן לשירותים, שיש לו גזים, הוא לא אסור לו להניח תפילין, מעיקר הדין, ומניח תוספות שנשים לא יכולות להיזהר לגוף נקי, הנחה שאפשר להסתפק בה, יכול להיות שהוא מתכוון למחזור, שבהגדרה הגוף יש בו תקופה שבה הוא לא נקי, ולכן נשים לא יכולות להניח תפילין. עלייה לרגל אומר לנו תוספות גם זה לא בגלל שהן לא חייבות ומחייבות את עצמם במצווה, אלא בעיה מקומית, כי מי זה כחולין בעזרה, אוריית פנים שלו לצורך, זאת אומרת, כשעולים לרגל ומביאים קורבן, ואני לא חייבת בעלייה לרגל, אז זה נראה כאילו הבאתי חולין לעזרה, או זה נראה כאילו עליתי לרגל בלי, סתם התחשק לי לבוא לבקר כאן, בלי צורך. וחלק יש את הדברות הנוספות שתוספות מצטט כאן, תקיעת שופר, שהגמרא בהמשך הסוגיה, תראו את זה, מתייחסת אליה, אז גם שמה נשים לא תוקעות בשופר בראש השנה, לא בגלל שאסור להם לחייב את עצמם במצווה שהן פטורות, אלא כיוון שזה מלאכה מדי רבנן, כן, לתקוע בשופר ביום טוב, זה הדבר בעייתי שאותם בשביל המצווה. ואז אם לא חייבים, יש בזה בעיה מקומית. לכן סמיכת קורבנות, אפילו בהקפת יד, מיך זה כעבודה בקודשים. כלומר, כשאני סומכת על הקורבן, אני כאילו משתמשת בקורבן, כן, אפשר לחשוב שאני נשענת עליו, כי קשה לי לעמוד, וזה נראה כדין, כאיסור מעילה. כלומר, בית תוספות ואומר, בעצם השלב הזה בסוגיה שמניח שמהסיפור של מיכל בת כושי, ומהסיפור של יונה, של אשתו של יונה הנביא, שקיימו מצוות וחכמים לא מיחו בהם, אי אפשר להניח, כלומר, זה לא שזה, זה בוודאי מצוות עשה שלא הזמן גרמה, כיוון שאחרת חכמים היו מוחים בהם, כי יש איסור בל תוסיף עקרוני, והיה אפשר לכתוב כאן מיכל בת כושי מניחה תפילין, לא אפשר גם לכתוב מיכל בת כושי נוטלת לולב, או מיכל בת כושי ישנה בסוכה. לא זאת אומרת, זה לא ככה, זה דוגמאות ספציפיות, והדוגמאות הספציפיות האלה, לו נשים היו פטורות מהם, אז בוודאי חכמים היו צריכים למחות, אבל כי יש בעיה מקומית בכל אחת מהמצוות הנקודתיות האלה, ובדרך כלל אין שום בעיה לנשים לקיים מצוות שהן פטורות, ואין בזה שום איסור בל תוסיף. אז בואו רגע נסכם את המחלוקת של תוספות ורש"י, ונפתח אותה עוד טיפה לעומק. אז קודם כל יש לנו כאן הבדל בהסבר הסוגיה, כן? כשהסוגיה מניחה בשלב המקדים שלה, ושוב, אולי גם צריך לומר שהמסקנה של הסוגיה היא לא כזאת, וגם להלכה, נשים לכל הדעות יכולות לקיים מצוות עשה שהזמן גרמה, לספרדיות אי אפשר לברך, לאשכנזיות אפשר גם לברך, אבל זה הלכה פסוקה ופשוטה. אבל בשלב של הדיון של הסוגיה, אז מסביר לנו רש"י שהסוגיה מתעקשת שהברייתא, המיכל בת כושי מלמדת שתפילין זה מצוות עשה שלא הזמן גרמה, כיוון שלאישה אסור לקיים מצווה שהיא פטורה ממנה, כי זה איסור בל תוסיף. לעומת זאת, תוספות מסביר את הסוגיה הרבה יותר רזה, כן, הרבה יותר מדויק. זה לא כל דוגמה שהיא, אלא ביחס לתפילין ועלייה לרגל, באמת שמה יש בעיה לאישה לקיים את המצווה אם היא פטורה. ואם חכמים לא מיחו, סימן שהיא חייבת. אז זה קודם כל קריאה אחרת בהסבר הסוגיה, בשאלה אם הברייתא היא בריאה של דווקאית, כן? זה דווקא תפילין ודווקא עלייה לרגל. או לאו דווקאית, אי אפשר לתת כל דוגמה אחרת למצוות עשה שהזמן גרמה. אבל אני חושבת שאם מעמיקים כאן עוד צעד אחד הלאה, ומשהו מעין הדברים האלה כותב רבי אלחנן וסרמן בקובץ שיעורים על מסכת בבא בתרא, שיש כאן יכול להיות שאלה עקרונית הרבה יותר, דרך להבין את איסור בל תוסיף. בשיטתו של רש"י, קיום מצוות זה לעשות את רצון השם. וממילא איסור בל תוסיף הוא כל פעם שאני עושה מצווה שאני לא מחויבת בה. כי אם אני עושה מצווה שהשם אמר לי, אני עושה אותה כי השם אמר לי. וכשאני עושה מצווה שהשם לא אמר לי, אז למה אני עושה את המצווה? אני עושה את המצווה לא בשביל לספק את רצון השם,
למלא את רצון השם, כי הרי הוא לא רוצה שאני אעשה את זה. אני עושה את זה כדי למלא את רצוני, וזה איסור בל תוסיף, וכאמור, מתחבא כאן עומק גם על מה זה בעצם קיום מצוות, לעשות את רצון השם. לעומתו סובר תוספות, לא, אין שום בעיה לקיים מצוות שהשם לא ציווה אותי. אפילו אולי זה מעלה, דבר נפלא. מה כן הבעיה? מצוות הם מעשים מדויקים. כן, אם רגע נלך לעולם הסוד, אז המצוות הם ממש דקדוקים, שזה הדרך והאופן להוריד שפע לעולם. אם אלא איסור בל תוסיף, איפה מתרחש? הוא מתרחש רק כשאני משנה את דיוק המצווה עצמה. אם במקום 4 מינים, אני לוקחת 5 מינים בסוכות, זה בעיה. אם במקום ציצית של 4 כנפות, אני יוצר ציצית של 6 כנפות, זה בעיה. למה? כי העיקר של המצוות זה לעשות מעשה מדויק. ואם שניתי את הדיוק, זה כמו לקחת שני כדורים שהרופא אמר לי במקום כדור אחד. זה איסור בל תוסיף. אז כאמור, אני חושבת שמתחבאת כאן מחלוקת מעניינת בין תוספות לבין רש"י, שהיא לא רק מחלוקת בקריאת הסוגיה, אלא מחלוקת בשאלה מה אופיים של המצוות, וממילא מהו איסור בל תוסיף. בעזרת השם שנזכה לקיים מצוות בשמחה.